שלום לכולם, תלמידים ותלמידות יקרים ויקרות. לי קוראים איריס ונטורה, ואני אעביר היום שיעור בנושא כוח הצבע, שעוסק באיזה חלק בצמח אנחנו אוכלים. אז תזכורת קטנה למי שלא צפה עדיין בשיעורים שלנו, מה זה כוח הצבע. כוח הצבע זו תוכנית לימודים שפועלת השנה ב-220 בתי ספר בישראל, ועוסקת בעידוד צריכת ירקות ופירות בקרב ילדים. התוכנית מופעלת וממומנת על ידי מועצת הצמחים, שהיא גוף ציבורי בישראל, שמורכב מחקלאים ופועל למען החקלאים ולמען החקלאות בישראל. אז אנחנו נתחיל את השיעור שלנו היום, ומה נלמד? השיעור שלנו יעסוק בחלקי הצמח ובמאפיינים של כל חלק, ומתוך זה נבין איזה חלק של ירקות ופירות מחמישה צבעים שאנחנו אוכלים, הוא למעשה מוגדר כחלק שאותו אנו אוכלים. נשמע קצת מסובך, אבל אנחנו מיד נתחיל ואני מקווה שתבינו. נכיר בין היתר סוגים שונים של ירקות ופירות וננסה להתנסות בצורה משימתית ולהבין האם הצלחתם לקלוט את מה שלימדנו בתחילת השיעור. אז בואו נתחיל. אז כשאנחנו מדברים על צמח, יש לו מספר חלקים. אני תמיד אוהבת להשוות את הצמח לגוף האדם. גם לנו, לגוף האדם, יש המון איברים. ולכל איבר יש תפקיד. העיניים שלי רואות אתכם, במקרה הזה לא רואות אתכם, אבל אתם רואים אותי. האוזניים שומעות, הראש, הגוף וכן הלאה. אז הצמח שמופיע כרגע על השקף שלנו, יש לו מספר איברים עיקריים, יש עוד חלקים, עוד שמות, אבל אנחנו נתרכז במספר שרלוונטי לשיעור שלנו היום. נתחיל מלמטה, יש את השורש, אחריו יש את הגבעול, מעליו יש ניצן, עלה, פרי ופרח. אז אנחנו נדבר על כל חלק בנפרד. נתחיל, לפני שנתחיל, רגע של מחשבה, יש לכם דקה. הייתי רוצה לקרוא לכם לחשוב על איזשהו ירק או פרי שאתם מאוד אוהבים, ולנסות לנחש, לאור מה שהראיתי קודם, איך הוא נקרא, לאיזה חלק של הצמח הוא שייך. קחו לכם דקה, חישבו, רשמו בצד, נחזור לתשובות שלכם בסיום השיעור. חזרתם אליי, אז שימרו לכם את מה שרשמתם, ולאורך השיעור אתם לבדכם תוכלו לבדוק אם צדקתם או לא. אז בואו נמשיך. אז חלקי הצמח. חלקי הצמח בירקות ופירות, כמובן, הם החלק שאותו אנחנו אוכלים. לפעמים אנחנו אוכלים חלקים שגודלים וצומחים מעל האדמה, ולפעמים חלקים שצומחים מתחת לאדמה. אז בואו נבין איך זה עובד ומה שייך למה. נתחיל עם השורש. קודם כל, מה התפקיד של השורש בצמח? אתם רואים את האיור הנחמד בתחתית השקף, ויכולים להבין ממנו שהתפקיד שלו לקבל מהאדמה את המים והמינרלים לשם היציבות והבריאות של הצמח עצמו. אנחנו אוכלים למעשה שורשים שהתעבו, שהפכו להיות עבים יותר. בחלק הראשון הראשון, איפה שכתוב 10 ימים, 10 days באנגלית, למטה, אתם רואים שורש דק דק דק, ובחלק החיצוני שלו אתם רואים גזר, זה שורש שהתעבה. גם הבטטה שנמצאת כרגע בתמונה וגם הגזרים שנמצאים למעלה הם למעשה שורשים שהתעבו. אז פעם הבאה שתאכלו גזר תזכרו שאתם אוכלים שורש או בטטה. גבעולים. מה התפקיד של הגבעול בצמח? זה קל לחשוב על זה כי הגבעול הוא ממש ארוך וגבוה בדרך כלל או יציב. והתפקיד שלו להעביר את המים ואת המזון בצמח, הוא למעשה מעביר את חומרי המזון שנוצרים בעלים אל כל חלקי הצמח. הגבעול מעביר את המים מהשורשים
אל כל חלקי הצמח. בשקף הזה אנחנו רואים דוגמאות לסלרי ולשומר, והם למעשה מוגדרים כגבעולים. אז זה היה נושא הגבעול. פקעות, שלא הזכרנו את זה בשקף הראשון שהראיתי את התרשים של הצמח, פקעות הם למעשה גבעול שהתאבא, שהפך להיות עבה יותר. ויש גבעולים שהתאבאו והם לא שורשים. זאת אומרת, שורש שהתאבא ראינו אותו קודם, ועכשיו אנחנו רואים את הגבעול שהתאבא. בתוך הפקעת למעשה שומר הצמח את כל חומרי המזון שלו. ויש לנו פקעות כמו תפוחי אדמה או קולורבי שמופיעים כאן בשקף, והם מוכרים לנו למי שאוהב את שניהם. ולמעשה אנחנו צריכים לחשוב, כמו באיור שאתם רואים בפינת השקף, שהגבעול הזה שהתאבא והופך להיות פקעת, מאפשר לשמור את כל חלקי המזון, חומרי המזון לצמח, בתוך הפקעת עצמה. אנחנו עוברים כעת אל העלים. אז מה התפקיד של העלים בצמח? העלים הם כמו מפעל, ממש בית חרושת מפעל לייצור סוכרים בצמח, לייצור המזון של הצמח. בעלים ישנו חומר שנקרא כלורופיל. החומר הזה מייצר סוכרים באמצעות תהליך שנקרא פוטוסינתזה. הוא בתהליך הזה של הפוטוסינתזה, יש שימוש במרכיבים טבעיים, באור השמש, במים ובפחמן דו-חמצני. והפוטוסינתזה הזה, פוטו זה אור, סינתזה זה שינוי, מסייע לצמח, למפעל הזה, לייצר את המזון. העלים שאנחנו רואים כאן, הירקות העלים, כמו החסה וכמו הכרוב הלבן, שייכים למעשה לחלק הזה שנקרא עלים. אז אם במקרה מישהו מכם רשם בתרגיל של פתיחת השיעור שלנו חסה, כבר הוא יודע שלמעשה החסה מוגדרת כעלה. אז בואו נמשיך. בצלים. הבצל הוא למעשה עלה שהתאבא. שוב אנחנו חוזרים על המילה להתאבות, שורש שהתאבא, גבעול שהתאבא, וכעת אנחנו מדברים על עלה שהתאבא, והפך להיות מתחת לאדמה גלד. מה זה למעשה גלד? זה השכבות, הגלדים, שמהם מורכב הבצל. והבצל הזה אוגר את המים ואת חומרי המזון, בעיקר בעונה הגשומה, ומאפשר לצמח לנצל את כל האלמנטים האלה במהלך התקופה היבשה, כשאין גשם. אז הגלד הזה הוא למעשה גלגול של עלה. יש לנו בשקף שתי דוגמאות לבצלים, שום שייך לחלק הבצל, ובצל שייך לבצל. אז אני מניחה שרוב התלמידים והתלמידות שצופים בנו לא ממש מתים על שום ובצל, אבל זכרו ודעו, הם שייכים למשפחת הלבנים, והם מאוד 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 בריאים לגוף שלנו. אז אם אתם לא אוהבים, אולי תתאמו בסוף השיעור. נעבור לפרחים. מה התפקיד של הפרח? התפקיד של הפרח בצמח זה למשוך מאביקים, בעלי חיים וחרקים, שיעבירו את האבקה, את מה שהצמח מייצר, ממקום אחד למקום שני, כדי להתרבות מצמח לצמח. למעשה התפקיד של הפרח לייצר את האבקה שתופץ ותייצר בהמשך פרי חדש, פרח חדש. יש שיר מאוד נחמד שאומר שמן הפרח יעלה הפרי. אני לא אשיר כי אני זייפנית נוראית, אבל זה צריך להזכיר לכם שתמיד מתוך פרח יתפתח בהמשך הפרי. אז אנחנו אוכלים למעשה ירקות מסוימים שהם פרח לפני שפרח. הברוקולי שמופיע על המסך שייך לחלק שנקרא פרח. אז כן, אנחנו אוכלים פרח. ברוקולי הוא פרח. ואם ניתן לברוקולי לעמוד בצד או להשאיר אותו באדמה ולתת לו לפרוח, אתם תגלו על הברוקולי שפע של פרחים צהובים, אותו אנחנו כבר לא נאכל, כי אנחנו אוכלים את הברוקולי לפני שהוא הפך להיות פרח. יש לנו דוגמה נוספת, וכאן באמת אנחנו רואים את הפריחה לפני, זאת אומרת בהנחה שלא אכלנו את הירק לפני שהוא פרח. מה התפקיד של הפרי? התפקיד של הפרי הוא להגן על הזרעים שבתוכו. המטרה היא בעצם למשוך מפיצים כדי שיעבירו את הזרעים שבתוך הפרי ממקום למקום, כדי שהוא יוכל לנבוט ולפרוח ולצמוח מחדש. לכל צמח פרי בעל מרקם וצורה מרקם. אופייניים ושונים זה מזה, ומותאמים לדרכי ההפצה שלו. הגרעינים, הזרעים שנמצאים בתוך תפוז, לא דומים לגרעין של האבוקדו שאתם רואים על המסך. הגרעין של האבוקדו הוא אחד, הוא גדול, הוא דומיננטי מאוד,
לעומת הגרעינים של התפוז, שאם נתקלתם בכאלה, הם מאוד מאוד קטנים. אז אתם רואים כאן דוגמה לפירות, ויש שפע של דוגמאות של פירות, על מדף בסופר ובשדות, שאתם בוודאי מכירים ויכולים לזהות שאתם אוכלים פרי. והזרעים, מה התפקיד של הזרעים? הזרעים עצמם, התפקיד שלהם לנבוט באדמה ולהצמיח את הצמח מחדש, ולהתפתח ולהפוך להיות צמח חדש. הזרע הוא החלק בצמח שבאמצעותו הצמח מתרבה. אז הזרע נמצא בתוך הפרי וממנו התפתח צמח חדש. תירס מוגדר כזרע. אנחנו אוכלים את התירס שמוגדר כזרע. שייך לחלק הזה בצמח. עכשיו אנחנו הולכים לשחק משחק. שבו אנחנו ננסה להבין, יחד מהדברים שאמרתי קודם, איזה חלק, לפי החידה שאני חדה לכם, שייך לחלק בצמח. יש לכם 30 שניות לכל תשובה, ובואו ננסה לראות אם אתם צודקים. רשמו לכם את התשובה בצד, ואני אומר אותה אחר כך. אני שורש מעובה, כתום. הגלגל במרכז, וקצת שפיצי בקצוות. יש לי טעם מתקתק. מי אני? נסו לנחש. אז בואו נראה מה התשובה. התשובה היא בטטה. הזכרנו אותה גם קודם. שורש מעובה, כתום, הגלגל, מאוד בריא, שייך למשפחת הכתום צהוב. החידה הבאה. אני גבעול עבה. בחלק התחתון אני לבן, ובחלקי העליון אני ירוק. יש לי טעם מיוחד במינו. רמז, טעם מאוד מסוים, שיש או האוהבים אותו מאוד, או הלא מסוגלים לאכול אותו. לא קל, נסו לנחש. אז זו הייתה חידה קשה, והתשובה היא שומר. השומר הוא גבעול עבה, הזכרתי אותו קודם, ובחלק התחתון שלו הוא לבן, ובחלק העליון הוא ירוק, ויש לו באמת טעם מיוחד של אניס. אניס זה ככה כמו ליקריש, למי שאוהב, מכיר, סוכריות מיוחדות כאלה, בטעם של ערק, למי שעוד שמע וטעם ערק פעם. החידה השלישית שלנו היא כזו. אני עלה שהתעבה וגדל מתחת לאדמה. אני בנוי משכבות שכבות. לפעמים אני גורם לחלק מהאנשים לבכות. אז מי אני? פה אני בטוחה שכולכם ידעתם שאנחנו מדברים על בצל, גם הזכרנו אותו קודם. בואו נעבור לחידה הבאה שלנו. סליחה. אני עלה, יש לי עלים יפים וגדולים ואני מלא בברזל. יש גם דמות מצוירת שמשויכת לי. מי אני? אתם ילדים אמנם לא בטוח מכירים את הדמות הזו, ההורים שלכם בטוח מכירים. נסו לנחש. אז התשובה של השאלה הזו היא תרד. תרד הוא עלה, חזק, יש דמות נהדרת שנקראת פופאי. שמעתם? מכירים? ואם לא, תרשמו ביוטיוב
פופאי ותראו סרטונים מצחיקים של לפני המון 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 זמן. אז באמת לתרד יש המון המון ברזל והוא מוכר כעלה. אני פרי גדול בצבע סגול כהה, כמעט שחור. אפשר לאכול אותי מבושל, אפוי ומתוגן. מי אני לדעתכם? נחשו. אז מי אני? חציל כמובן. איזה יופי של ירק. באמת גדול, אני מאוד מקווה שמי שלא טעם אותו עד השיעור הזה, הולך היום לנסות ולטעום. אנחנו זרעים, ירוקים, עטופים בתרמיל. אנחנו עגולים ומתוקים. ניתן לאכול אותנו גם במרק וגם בתבשילים. נסו לנחש מי אנחנו. אז מה התשובה שלנו? אפונה. האפונה מגיעה בתוך תרמיל, מוציאים את התרמיל, מפרקים, ואז מספקים לצרכנים את האפונה בצורה עגולה. שאלה נוספת. אני פרי בשלל צבעים. ירוק, כתום, אדום וצהוב. אני נפוח ומלא בתוכי באוויר. שימו לב, מיוחד במינו. ארבעה צבעים יש לפרי הזה. מי הוא יכול להיות? נחשו. אז חזרתם אליי, התשובה היא כמובן פלפלים. יש לנו פלפל צהוב ופלפל כתום ופלפל אדום ופלפל ירוק, וכל אחד מהם שייך לקבוצת צבע אחרת. ולכן לכל אחד יש יתרונות אחרים. למי שמכיר את שיעורי כוח הצבע, יודע שאם האדום שומר על הלב והירוק שומר על הראייה, והצהוב והכתום שומרים על מערכת החיסון, כדאי מאוד להכניס את שלושתם, שלושת קבוצות הצבע, בסלט אחד. ואז כבר הכנסנו שלושה צבעים בבת אחת. תחשבו על זה. השאלה הבאה היא בעצם למעשה תזכורת על מה שעשינו בשיעור שלנו. אז אנחנו למעשה הכרנו את חלקי הצמח. ניסינו לראות איזה פירות וירקות שייכים לאיזה חלק של הצמח. תנסו לחזור רגע לתשובה שרשמתם ממש בתחילת השיעור, שבחרתם ירק ופרי או פרי שאתם מאוד אוהבים, והייתם אמורים לנחש לאיזה חלק הוא שייך, האם הוא שורש, האם הוא פקעת, האם הוא פרי, האם הוא פרח וכן הלאה, האם הוא עלה, ונסו לבדוק האם צדקתם. יש לכם גם אפשרות לשלוח אלינו, אל מועצת הצמחים, היכנסו לאתר שלנו, לדף הפייסבוק שלנו, רשמו את התשובה, ואני באופן אישי אוכל לחזור אליכם ולומר לכם האם צדקתם. אני מאוד מקווה שנהניתם, ואני מאוד מקווה שתוכלו להמשיך ולצרוך ירקות ופירות בחמישה צבעים. שיהיה לכם המשך יום טוב. תודה ולהתראות.